עוד כמה רגעים מתחילים. מתחילים. בחסות רכב קליל, מכירה, קנייה וטריידין של רכבים יד שנייה פרטיים ומסחריים, כולל אפשרות מימון עד 84 תשלומים. רכב קליל, ברקת 7 חיפה. פרטים נוספים באתר קליל קאר ובפייסבוק. ועכשיו הפלייאוף מתחיל. ערב טוב, הפלייאוף, מהדורת יום שלישי, פעמיים, כי טוב, ערב טוב, אלי לבנטל. אהלן, אהלן, ערב טוב. מי המלך? אלי מלך. ערב טוב, ניסן קניאס. ערב טוב, אלי מלך ולנחמני. יש לנו יום חגיגי היום ברדיו חיפה, תחת הגג הזה חגגנו את פרויקט שחקן העשור של רדיו חיפה, בצד של הפועל חיפה גבריאל תמש זכה, אני מודה שהופתעתי. בצד הירוק ממש לא הופתעתי, יניב קטן זכה ברוב מוחץ, רוב מוחלט, והאמת שדי בצדק. בעשור כל כך קודר, ומנקודות האור הבודדות, תסכימו איתי. על יניב אין בכלל מחלוקת, אין ויכוח. זה נקרא שחקן עשור, שחקן שהיה במכבי ושיחק במכבי ועזב חוץ מווסטאם לאיזה חצי שנה ולא רצה לעבור. זה גם לא בעשור הזה, זה בעשור הקודם. כן, ב-2006. וקיבל אפשרות שהוא חזר לכספים יותר גבוהים ממכבי ונשאר במכבי. זה דמות, זה מה שנקרא בחירת עשור. ואחד השרידים של האליפות האחרונה. לגבי הפועל חיפה, זה ברור לי מבחינת האוהדים, כי תמה שבא לפה, הטריף את האוהדים והפך את האוהדים לקבוצה ושיחק בשביל האוהדים וצבע את השיער באדום והכל, והיות והבחירה היא על ידי אוהדים, אז אוהדים בחרו אותו. אבל אני חושב שזה זיכרון קצר. אני לא חושב שזה זיכרון קצר, אני מסבדר את הסיטואציה, מה שקרתה. אני אישית הייתי מעדיף שחקן שגדל במועדון ושחק בה לאורך שנים, וזה בשבילי סמל, נגיד יוסי דורה, עדן, גל הראל, אם מישהו משלושתם היה נבחר, הייתי הרבה יותר שמח, אבל לא יכול להתעלם שהאוהדים בחרו ותמה שאת האוהדים מטריף. בוא לא, אתה יודע, בוא נוריד את המסכות, אני לא אוהב להתייפף, אני אוהב להגיד את האמת. זה בחירה של האוהדים. מבחינת האוהדים, תמה שהוא סמל. הוא זה שיצא מול הקהל של מכבי, הוא זה שהעלה את הסרטונים לרשת, הוא זה שעל המגרש. הוא זה שחיבר נראה, את האוהדים. הוא זה שחיבר את האוהדים, ואנחנו זוכרים את הסרטונים, כולנו ראינו את זה ברשת. זה עושה משהו לאוהדים. בשביל זה הוא נציג האדומים, וזה בסדר גמור. אני חושב שהוא גם שחקן, היה שחקן טוב מאוד. ששדרג את אלה שהיו לידו. לפני שאנחנו נמשיך ונדבר בזה, בואו קודם כל נאמר תודה רבה לעמודי הפייסבוק שמשתפים אותנו. כמובן, מועדון האוהדים מכבי חיפה. רק בחיפה יש מכבי, מכבי חיפה, כל האוהדים דה וויס, מכבי חיפה, משפחה ירוקה. הכל על מכבי חיפה, דה גרין וול, מכבי חיפה, קבוצת האוהדים הרשמית. ומכבי חיפה שרופות ביציע, כי מה לעשות, אי אפשר בלי הפן הנשי. הבחירה של יניב קטן לעומת זאת?
בחירה שהיא קונצנזוס, אני לא יודע בכמה אחוזים הוא ניצח, אבל לפי דעתי למוחץ, בפער זה מוחץ. זה היה מוחץ. גם היה די ברור מלפני, אין ספק, מדובר בסמל, בילד שמגיל אפס משחק במכבי חיפה, בגיל 16 הוא ניצח פה את פריז סן ז'רמן, ולאורך כל התקופה הוא היה כוכב, לבנטל הזכיר את זה, היום, לא, היום שחקנים, אתה לא רואה את זה עושים, חזר מווסטאם למרות הצעה. היום אחרי שנה מנשקים את הסמל. אני יכול להגיד לך שאני... אחרי שנה שמשחקים מנשקים את הסמל. שאני דיברתי עם אביו של יניב, לא מזמן, וסיפר לי על ההצעה של גיא דמק, שזה גם, אתה יודע, משהו חסר תקדים בכדורגל הישראלי. קח את כל הכסף מראש. כי אמרו חלק, אולי הוא כן ישלם, לא ישלם, זאת אומרת, משהו קיבל מכבי חיפה, יותר בזה 40-50 אחוז, וקח את כל החוזה מראש. עדיין יניב, הלב שלו ירוק, הדם שלו ירוק, הוא לא יחרד לראות את עצמו משחק בשום קבוצה אחרת, וצריך להגיד שגם במקרה הזה, גם מכבי חיפה ויאנקה לשחר רצו מה, בוא נגיד, מהמסגרת התקציבית שבדרך כלל, ושילמו לו גם שכר שהוא ראוי מאוד, שאפילו היום אף שחקן לא מרוויח בכדורגל הישראלי, אז זה יפה מאוד. אני שמח מאוד שנפל בחלקי בתור אוהד, לראות שחקן כזה גדול בקבוצה, ואני מאוד מאוד מקווה שעוד יהיו כמוהו בעתיד. גם הצופים שלנו כמובן מאוד שמחים על הבחירה הזו, אורן ברייר כותב שחקן נשמה, נחמן הרשקוביץ' כותב שלדעתו, לפי העשור שלנו עד עכשיו, אז מאמן העשור הוא כבר עכשיו מרקו בלבול לאור הזה, אבל צריך לזכור את אלישע לוי שלקח כאן. כן, בוא נגיד שאם מרקו, לא אם, שמרקו ייקח את האליפות בסוף העונה, אז הוא ראוי להיות מאמן העשור. כי את האליפות האחרונה שלי שלקח... את האליפות הוא ייקח לעשור הבא כבר. נכון, אתה צודק. אתה צודק. יש בזה משהו. נכון. אז שמרקו יהיה מאמן העשור הבא. היום אנחנו מדברים על יניב, אז אני יכול להגיד לכם שאני נפל בחלקי לשדר את המשחק בקריית אליעזר של פריז סן ז'רמן. וואי, איזה משחק. ואני אומר לכם בצורה חד משמעית, הוא עלה למגרש, ילד צעיר, הוא הפך את המשחק, והוא היה מצוין, וזה היה התחלה של איזה הקריירה. איזה שחקנים היו שם איתו. והיה תענוג לשדר את המשחק הזה. אתה מדבר על זה, מה אני אגיד, שאני אליתי קריית אתא, ואני ויניב גדלנו בית מול בית, ואני מכיר את יניב מגיל אפס, היום אפשר לספר כבר, ואז יניב עולה לבוגרים, ובשבילי זה חבר מהקריה, שמשחק במכבי חיפה, רפי אוסמו מנהל הקבוצה גם כאן מפרגן וכל הכבוד לו לרפי, עוד אגדה במכבי חיפה, מפרגן ליניב על הבחירה הזו, ואתה יודע לא היה לי ספק בכלל, למרות שליניב היה מאוד קשה בהתחלה, מאוד מאוד קשה עם הקהל של מכבי חיפה, לא היה לי ספק שבסופו של דבר יניב יהפוך להיות סמל במועדון, ואנחנו כמובן שמחים ומפרגנים לו מאוד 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 על הבחירה הזו, בחירה ראויה מאוד, אבל אני רוצה לשאול גם את הצופים שלנו, וגם אתכם, כבר על העשור הבא. אוקיי. לאיזה עשור מכבי חיפה הולכת? אני חושב שאחרי עשור של הליכה בחשיכה, ואנחנו אחרי חנוכה, אז הדלקנו פה חנוכיות, והאור דולק, ואני חושב שמכבי חיפה חזרה להיות המועדון שהיא הייתה, מועדון שסוחף, מועדון שכיף לראות אותו. זה מכבי חיפה גם האליפויות. אתה יודע, כל אליפות היא שמחה והיא כיפית. אבל זה לא אליפויות של הפועל תל אביב של 1-0 עם בונקר, גולים מקרנות, או אתה יודע, מנייחים. זה, מכבי חיפה זה אליפות של שמחה. רוב האליפויות של מכבי חיפה היו כדורגל שמח. לאן מכבי חיפה הולכת בעשור הזה? אני חושב שמכבי חיפה הולכת כתף אל כתף להילחם עם מכבי תל אביב. עם ביתר ירושלים ועם באר שבע, אלו ארבעה קבוצות שילחמו עדיין, ארבע קבוצות שילחמו על האליפות בעשור הזה. אני מאוד מאוד מקווה ששלוש פעמים מכבי חיפה תצליח לקחת אליפות בעשור הזה. אני אגיד זה ככה. אני קונה את זה מעכשיו. בשביל שמכבי חיפה תמשיך את הרצף שהיא נמצאת בו היום, א', בצורה חד משמעית, היא חייבת לקחת השנה תואר, ואם היא לא תיקח תואר... תואר זה אליפות מבחינתי, לא גביע. לא, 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 אני, לא, לא, אני לא, לא, רוצה, לא. אני אומר לך, גביע מבחינת... גביע זה בסדר, אליפות, אתה, אליפות. אתה אומר זה, אני אומר הלוואי ותיקח את שניהם, בסדר? הלוואי, אבל אני אומר מצד שני, הלוואי ותיקח את שניהם, מצד שני, חס וחלילה, אם היא לא תיקח שום תואר, כי כל צחק יפה, ככל שתהיה טוב, אם לא תביא איזה תואר, או גביע, או אליפות, אני חושב שזה תהיה שנה עם פספוס. לגבי השנים הבאות צריך לשמר את המצב,
אתה אף פעם לא יכול לדעת אם חזיזה ואשכנזי שהשנה מצוינים ייתנו את אותה עונה, אתה אף פעם לא יכול לדעת מי ירצה אז אותם. אז אני אגיד לך אף מה... אף פעם אתה לא יכול לדעת אם יהיה לשחקן הצעה מחול ויעזבו שחקנים, מכבי חיפה חייבת לשמר את השחקנים אם היא רוצה בשנים, גם בשנה הבאה. בשנים שמכבי חיפה לא הייתה בזום, הסיבה ידועה. הסיבה הייתה, והיא יכולת שהייתה... ישראלים לא מספיק טובים. כן, ולמה זה היה? בגלל שהייתה דעה במכבי חיפה, שמיץ' גולדהר זה שחקן למרחקים קצרים, יבוא כמו שניידר שהיה לפניו, או כמו גיא דמק שהיה לפני, שחקן של שנה, שנתיים, בוא ניתן לו לראות את התחמושת, ואנחנו נשב מהצד. בסופו של דבר, מיץ' גולדהר טרף את הקלפים, הוא לא פה בשביל לעזוב, ומכבי חיפה יודעת לתת פייט שצריך. אני מתפלא על שניכם, שלא נגעתם לקראת איזה עשור, לא נגעתם בנקודה, שהיא בעיניי הכי חשובה. אוקיי. נשיא מכבי חיפה, יעקב שחר, שיהיה בריא עד 120. יבדל לחיים ארוכים. באמת, מכל הלב, אם אפשר מעל 120, אז מעל 120. הוא כבר בן 79, יהיה באפריל. אני לא יודע כמה שנים ינקלה עוד יוכל להיות בעלים, כמו שהוא היום, תשמעו, בגיל 79, בן אדם נוסע כביש החוף, מגיע לכפר גלים כל מתי שצריך, עונה כל היום לטלפונים, מנהל את המועדון, עושה כל מה שצריך, גם הבן שלו אור מעורב. ואני אומר, העשור הבא של מכבי חיפה, תלוי גם בדמות שיאנקלה יעביר לידי את המועדון, אם וכאשר הוא יחליט לעשות את זה, אנחנו כמובן מאחלים לו עד 120, ושינהל את מכבי חיפה כל זמן שהוא רוצה ויכול. אז אני חושב שאם הוא יעביר את הקבוצה לבן שלו, לאור, מכבי חיפה בסופו של דבר תרוויח, כי זה בסופו של דבר ממשיך את היציבות הזאת שיש למכבי חיפה. הלוואי שמשפחת שחר וכז, ואני עוד פעם מצטרף לכל האיחולים שלך. אודי הראל כותב שלדעתו אור ינהל את המועדון. אני מאוד מאוד מצטרף לכל האיחולים שלך. אגב, אנחנו, רגע, בוא נעשה רק סדר, אנחנו לא חלילה שולחים את ינקלה, אנחנו קוראים לו... הלוואי ועוד 20 שנה פה, הלוואי. קוראים לו שיהיה עוד 50 שנה. אמרת את זה בצורה חד משמעית, אבל... אמרת גם מעל 120. בדיוק, שיהיה בריא. איש יקר וטוב ואהוב. אני לא מוטרד מהסיבה שאני יודע שבשביל מכבי ינקלה שחר, בשבילו מכבי חיפה זה מפעל חיים. זה לא כמו, אתה יודע, סתם בעלים שבאים וקונים קבוצה לשנה שנתיים. כמה שנים כבר? הוא מ-93, הוא בעלים של הקבוצה, והוא מ-84, הוא הספונסר של הקבוצה, כאשר זה לא סתם ספונסר. מאיזה שנה? מ-84, מהאליפות השנייה. לא, ב-84 דרוקר עוד היה. לא, לא. באליפות הראשונה, ב-83 דרוקר היה. ב-84, אליפות שנייה, היו החולצות של וולבו כבר על ה... כן. וגם אני יכול להגיד לך שהבנים של ינקלה סיפרו לי לא אחת שהם ישבו ליד שלמה שרף על הדשא, על הספסל, באליפויות השניות בקירת חיים. אז אני מכיר את הסיפורים, ואני אומר לך שעל לפני שהוא נהיה בעלים, אז צ'אנוב הרבה כסף קיבל מיאנקה לשחר בשביל להגיע בזמנו, זה היה ארמלי בשביל להשאיר אותו מכבי חיפה, בזמנו רצו להעביר להפועל תל אביב, וייצנר כל פעם שהיה צריך כסף, אז זה לא היה סתם ספונסר, זה היה, ינקה להבין שהוא ספונסר, כמו בעלים, הוא נותן כל מה שצריך, בסוף הוא אמר, למה אני אהיה ספונסר, בוא אני אקנה את זה, גם ככה זה שני, כן, אני אקנה את זה, אז... בוא נגיד שהוא גם הבעלים הראשון בכדורגל הישראלי, מי ששכח, הקבוצה המקצוענית הראשונה בכדורגל הישראלי, אני חושב שמה שיאנקה לעשה... ליגת האלופות בפעם הראשונה, הצלחה באירופה בפעם הראשונה, תמיד מכבי חיפה הייתה לפני כולם, אני בטוח שזה מפעל חיים עבורו, כולנו יודעים את זה, אני רגוע, אני יודע שמכבי חיפה לעולמיה תהיה בטוחה בידיים טובות. אני אגיד לכם משהו, גם בעשור הזה שדיברנו עליו, יאנקלה היה דמות מפתח מאוד בעובדה שמכבי חיפה נשארה בקדמה של הכדורגל הישראלי. אני מכיר לא מעט בעלים, ואני לא רוצה לנקוב בשמות כדי לא לפגוע באף אחד, אבל אני מסקר עוד קבוצות בליגת העל, וגם קבוצות שאני לא מסקר, שבסכומים שהשקיע ינקה לשחר בעשור הזה, והיו מתייאשים מזמן עם כמות כזו של כישלונות, היו מתייאשים והולכים הביתה. הוא לא רק שהוא לא התייאש. ועוד שהייתה מחאת אוהדים, לא קטנה. לגבי מחאת האוהדים, אני חושב שלאורך כל הדרך, גם אם היו... היה קומץ שאמר אז בזמנו ינקה לך, אני חושב ש-90-95% מהאוהדים של מכבי חיפה לאורך כל הדרך, זה נכון. נתנו לו גב ותמיכה, וגם אם היה דברים מסוימים בכישלונות בשבע שנים הרעות, עדיין זה היה קומץ קטן, ינקה לתמיד קיבל את הכבוד שמגיע לו, וכמו שאמרת, מפעל חיים. משה תגניהו כותב שביום ששחר יפרוש, שוב אנחנו מחלים לו עוד הרבה שנים, הוא כותב שחייבים לקרוא לאצטדיון על שמו, אבל מה לעשות, סמי אופר כבר קנה בחייו את הזכות הזו. אגב, אני מבחינתי... הוא עשה עסקה פה. אני מבחינתי, הקבוצה היא יותר חזקה מהאצטדיון, כל הכבוד לאצטדיון. אז זה בבוא הזמן, שיבדל לחיים ארוכים עד גיל 200. אבל
הקבוצה חד משמעית צריכה להיות קרויה על שמו. מה, מכבי שחר חיפה? כן, משהו בסגנון הזה, כן. כן. ככה אתה חושב שזה מה שצריך להיות? אני חושב שזה מה שצריך להיות, כן. כי אני אומר, בלי ינקה לשחר... אתם מסכימים עם ניסן? בלי ינקה לשחר... מעניין אותי לשמוע. בחיים מכבי חיפה, תראה, שינקה לשחר הגיע למכבי חיפה, היא הייתה אחרי... חיים בן שימול מבקש ממך לקנות את מכבי. היא הייתה אחרי... אני לא בא... עם כל הכבוד, הלוואי, אני לא בלבל הזה, אני לא מיליארדר. אז בשביל להחזיק את מכבי חיפה, בשביל להחזיק את מכבי חיפה, צריך להיות מיליארדר, לא מיליונר. למה? בניהול טוב, אתה יכול... לא, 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 לא. בתקציב של 60 מיליון שקל, שמכבי חיפה היום מכניסה 50 מיליון שקל. זה אחד צודק. תקשיב, אחד שמנהל חנות מקולת, עם מחזור של 50 אלף שקל, ואני לא מזלזל, יכול לשים איזה 50 בצד, אני אשים אותם, טעיתי, הפסדתי 50, אני הולך. במכבי חיפה, אתה יכול לבנות על הכנסות, אתה יכול לבנות על זה, אבל עונה גרועה מפילה אותך למטה, ואם אתה לא יודע להביא את ה-10, 15 מיליון יורו מהבית, אז אתה מתרסק. ואני לא אלך על עסק שהוא גדול עליי, לא בכמה מספרים. דרך אגב, אסף חיימוביץ' מסכים איתך, מכבי שחר חיפה אין ספק בכלל. תראה, מכבי חיפה, שיאנקלה הגיע, היא הייתה אחרי 3 אליפויות בשנות ה-80, עם 2 שרף ואחת עם אמציה, ודאבל עם שרף ב-91, ואז ינקלה הגיע, והמצב היה מאוד מאוד קשה. בקושי לשלם את החשבון מים היה. זה היה, בוא נגיד, יותר גרוע מה שהפועל חיפה הייתה לפני שיואב כץ הגיע. וינקלה הכניס דפוסים מקצוענים, השקעה בתשתית, תמיד בנוער מכבי חיפה הייתה טובה, אבל ינקלה עשה את הכל הרבה יותר מקצועני, והקדים את זמנו, ואירופה, אנחנו זוכרים טוענה של 94 עם גיורא שפיגל, כן. שכל ישראל הייתה על הרגליים העונה הזאת, תראה. זה מה שהזכרנו עם פריס סן ז'רמן. ינקלה הקדים את זמנו לנו, בכל דבר. כותב לנו, אבל אודי דן, משהו שהוא גם נכון, וגם את זה צריך להגיד, והוא גם מבקש מאיתנו, ונאמר את האמת כפי אוקיי. שהיא. הוא אומר שהיו גם דברים פחות טובים, לצד הדברים הטובים שעשה ינקלה, עם השחקנים שחלקם הוא מכנות המזויים שהגיעו, מנהלים מקצועיים מזויים שהגיעו, היה פה גם כישלון ניהולי חריף בתקופות מסוימות, אז הוא אומר, הוא גורם אדיר בהצלחה, אין על זה ספק, אבל היו גם כישלונות, ואני אומר, אגב, הוא צודק, הוא צודק, ינקה לעצמו, מודה בזה. אבל אם אודי דן רוצה 100% הצלחה, הוא צריך להיות אוהד של הפניקס ולא של מכבי חיפה, למה? כי רק חברת ביטוח מצליחה כל הזמן, חברת ביטוח היא עושה פול, היא חייבת להצליח, היא לא יכולה להפסיד. אבל אני אומר דבר כזה, אי אפשר להיות 30 שנה בעלים של קבוצת כדורגל ולקחת 30 שנה אליפויות. בדיוק, אם הוא רוצה, אז יש... לא, לא, אנחנו לא מדברים רק אליפויות. מי שלא עושה לא טועה, זה לא משפט שאני המצאתי אותו. כן, ברור, ברור. ינקלה לאורך הדרך, טעה. אם רואי קיאט, ותתקנו אותי אם אני טועה, קיבל 450 אלף יורו, אני חושב שזה מוגזם, גם אם חשבו שהוא שחקן טוב, הסכום היה מוגזם, אז גם שהוא לא היה מספיק טוב, וגם קיבל סכום עתק, זה גורם לשחקנים אחרים שמרוויחים 100 ו-150 ו-200 להתמרמרות, וכולם ידעו מה הוא מקבל, ורואים את התפוקה. אז הוא שגה, הוא טעה, לא... אבל החוכמה, אני יודע, אתה רוצה להגיד שכל מה שביקשו ממנו הוא, לא, הוא נתן. לא, רואי כעד, בוא נאמר, אבל, זה אבל... היה הרגע לפני, בוא נגיד, הקטע של השינוי החיובי. מאור סקורי כותב לנו כמו אחרים, שאנחנו חייבים... לפני רואי קיאטה, אני אגיד לך מה גרם לקריסה של המועדון. רגע, חברים, מאור סקורי, כמו צופים נוספים, כותבים לנו, חבר'ה, האייטם הוא על העשור שיהיה למכבי חיפה. נכון, ולא שיהיה. ומבקש מאיתנו ללכת קדימה. הוא צודק. איך כתבו לנו אחרים? זה לא חיים שכאלה. נכון. אז בואו נלך באמת קדימה. יאללה, סבבה. לעשור שיהיה במכבי חיפה. אתה אמרת שמרקו בלבול צריך להתחיל את העשור הזה עם אליפות, עם מכבי חיפה רוצה ללכת קדימה. עם תואר, הוא אמר עם תואר. עם תואר. אני אומר עם אליפות, כן. אני אומר שכבר עכשיו מרקו בלבול בנה למכבי חיפה תשתית, לפחות לשלוש שנים הקרובות, להיות קבוצה שתרוץ כל שנה לאליפות. עם זה אני מסכים. אני הולך עם העבר, ואני משליך דרכו לעתיד. מכבי חיפה בזמנו הייתה 7 שנים גרועות מאוד, ועשתה 7 שנים אחרי זה נפלאות. 10 נפלאות. אני חושב שהשבע שנים הרעות של מכבי חיפה נגמרו. השאלה שלי עכשיו, האם היא תעשה עוד פעם 10 שנים טובות? קדימה צופים, מה לדעתכם הולך להיות זה לא יהיה קשה. אני אסביר לך למה לבד. במכבי חיפה. לאן היא הולכת? בעשור הזה של מ-2000, בוא נאמר מהעונה שגרנט הגיע, שלקחנו פעמיים תאליפות רצוף, ואחר כך יצחק שום... קדימה לאן, לא עבר. אז אוקיי, אז קדימה. יהיה תחרות מאוד מאוד קשה עם מיץ' גולדר ומכבי תל אביב. אני לא יודע עד כמה משה חוגג הוא שחקן לדווח רחוק. את זה אני רוצה לבדוק, לראות בשנתיים שלוש הקרובות. אלונה, אנחנו רואים שהיא כן שחקן לדווח רחוק, למרות שהפועל באר שבע היא לא ברמת מועדון כמו מכבי חיפה. חיים בן שימול כותב, העשור הזה הוא נטע לביא ועוד 10.
הוא נסחף, בוא, נטע לוי, אני מת עליו, אחלה שחקן. אני כותב, אני מכיר מה שכותבים אוהבים. אבל נטע לוי זה לא מסי, וזה גם לא ערן זהבי. אז בוא, נטע לוי בתפקיד שלו לא שובר שוויון. בדיוק. לא שובר שוויון, הוא שחקן טוב. ואני אשאל שאלה מתבקשת, עד כמה בכלל בעשור שנכנס עלינו, נטע לוי יהיה חלק ממכבי חיפה? הוא יהיה, למה זאת אומרת? לא, אולי הוא ירצה להתקדם. זה משהו אחר, אני חושב ש... אגב, סוכנו, גלעד קצב, כבר הודה שהוא כן מסתכל קדימה וחושב לצאת לחול. פה, מכבי חיפה צריכה להיכנס לעובי הקורה, ואני אסביר למה אני מתכוון. בעבר, בוא נגיד ככה, אין קלה שחר לא היה אוהב לעמוד בדרכם של שחקנים, וכמעט כל אחד שביקש לצאת לאירופה, וגם לא בסכומים גבוהים, היה יוצא ומהר. ואני חושב שחלום חייו של שחקן שגודל, הוא זה לא שחק בליגה הבלגית או הליגה הסקוטית, עם כל הכבוד. כן, בפרמייר ליגה, כמובן האנגלית, כן, בבונדוס ליגה, כן, בלליגה בספרד, כן, באיטליה בליגה הראשונה, אבל לא בבלגיה ולא בסקוטלנד. לכן מכבי חיפה לליגות כאלו, או כמו ליגה שהלך שון וייסמן לאוסטריה, לא צריכה לוותר על השחקנים. כי השחקנים לא הולכים לשם בשל החלום לשחק בליגה הזאת, אלא בשל החלום להסתכר יותר. עכשיו, שאתה מאבד שחקני בית כאלו, בסכומים שהם לא גבוהים, אחר כך אתה מפסיד הרבה יותר בשביל לקנות אותם. אתה יודע כמה מכבי חיפה שילמה בגלל שמכרו את ליאור רפאלוב? אתה מתפרץ לדלת פתוחה. השחקנים והסוכנים שלהם, שולחים את השחקנים לליגות אירופאיות, כולל בלגיה ואוסטריה וליגות כאלה. שוויץ, לא שאני מזלזל, אבל הם לא יותר טובות מהליגה הישראלית. על מנת שהשחקנים יחזרו לארץ. ויעשו סיבוב. אז בסדר, אז תן להם את הכסף לפני שעושים את הסיבוב. חברים, חלק מהצופים רוצים ליגת האלופות בעשור הקרוב, אבל... זה מאוד קשה. אבל כותב וודי הראל, איזה ליגת האלופות, תן לי לקחת אליפות בליגה שלנו, אנחנו בפיגור תארים אחרי מכבי תל אביב, ואני חושב שקהל של מכבי חיפה, קודם כל, צמא להצלחה בזירה המקומית שלנו, ורק אחר כך, זה כמו ליברפול, קבוצתך האהובה, אני קודם כל לא אוהד ליברפול. את מי אתה אוהד באנגליה? את אברטון. אבל... מה? כן? אתה כל היום מתלהב לנו בקבוצה, לא, ליברפול, אני אומר שליברפול היא אגדה, היא משחקת כדורגל הכי יפה באירופה, כיף בתור פרשן לראות את הכדורגל שלהם ואת יורגן קלופ, שאני רואה הרבה הרבה, שאני פשוט כל כך, אתה יודע, זה המאמן הכי טוב. כמה הוא כן. מתלהב מהמשחק, כמה הוא מתלהב מהמשחק, ואיך הוא בנה את ליברפול, אתה יודע, שלב אחר שלב, פשוט מאמן ענק הכי טוב לפי דעתי ב-20 שנה. אני יכול לספר לכם קוריוז? אבל אברטון, אתה יודע למה? אני יכול לספר לך קוריוז? אני הייתי במיינץ, במשחק העלייה שלהם, מהליגה השנייה לליגה הראשונה, במגרש, עם 15 או 20 אלף צופים, כשיורגן קלופ היה מאמן. של מיינץ. של מיינץ, והעלה אותם ליגה, ולא ראיתי שמחה כזאת בחיים שלי, איך שהוא התפרץ למגרש, עם כל האוהדים בגרמניה. צריך לקרוא עליו את הספר שלו, אומרת, איך הוא בנה את דורטמונד, מה הוא עשה שם. זה פשוט, פשוט מאמן מדהים. אגדה, אבל לגבי אברטון, בשנות ה-80, היא הייתה המתחרה העיקרית של ליברפול על התארים, ואז שיחקו שם שחקנים כמו פיטר שילטון, גארי סטיבנס, גארי ליניקר, שחקני ענק, פיטר ריד, שחקנים חבל על הזמן. חברים, אנחנו... אהבתי מאוד את אברטון. אנחנו ממשיכים קדימה, גם לבקשת הצופים שלנו, כמו שאתם שמים לב, היום התוכנית היא קצת יותר פרי סטייל. הסיבה, היה לנו כאן יום משוגע, כל אנשי הדיגיטל שלנו היו אך ורק עם בחירת שחקן העשור. אני חושב שרואי דדון שלנו ללא ספק איש הדיגיטל של העשור, כי העבודה שהוא עושה יחד עם שאר החברים פה, עם קרמלוס ואלבז ואחיקם ועמודי וכל החבר'ה פה, זה טירוף, כל הכבוד להם על העניין הזה. קדימה, רוצים שנדבר על הדיווחים היום בטורקיה, על העובדה שגזיאנטפ רוצה את קרים פריי, קבוצה מהליגה הטורקית. אז אני אגיד לך על זה ניסן. משהו. אני אגיד לך על זה משהו. קודם כל צריכים לקחת בערבון מוגבל, כל מה שמתפרסם אחרי שמכבי חיפה רוצה את השחקן, כי זה דרך שיווק, גם של הסוכן, גם של הקבוצה שלו, להראות שיש עוד מתעניינות. זה לא שחלילה שאני אומר שזה המקרה, אבל קורים מקרים כאלו. עכשיו, יש מספר קבוצות בליגה הטורקית שמשלמות by the book, ורוב הקבוצות בליגה הטורקית, כסף באוויר, זאת אומרת, אתה חותם על הקרח. נניח שמכבי חיפה תיתן לקרים 400 אלף יורו, הם יציעו 600, אבל קרים יודע שמתוך ה-600 אולי יקבל 200, אולי. לכן הוא יעדיף... בקבוצות מסוימות. בקבוצות מסוימות. הקבוצות הגדולות בטורקיה לא מעוניינות בו, אלו שמשלמות by the book, זה בשיקטש, פנרבחצ'ה, אלו לא רוצות אותו, אלו הקבוצות הגדולות בטורקיה לא רוצות אותו, אלו, זאת שרוצה אותו, זה קבוצה מהמקום העשירי בטורקיה, שאני אומר לך שכסף הוא לא יראה שמה. לכן עדיף לו, בוא נגיד, את היורו הירוק של ינקה לשחר ושל מכבי חיפה, אבל בזמן 30% פחות,
מאשר יורו על הקרח של ארדואן, שאני לא יודע אם הוא יקבל אותו. אני קורא כאן תגובות של אודי הראל, שכותב שאלירן האתר זה שחקן שאפשר להביא איתו דאבל לדעתו, ושאפשר להביא אותו בינואר. מקצועית, אין לי ספק שיש לו מקום, מעשית זה לא יקרה, בואו נתקדם קדימה. טוב, לגבי קרים פרי, אני רק אומר שביררתי קצת לגבי הנושא הזה, לא פשוט לנהל מסע ומתן עם הסוכן שלו, לא פשוט. ברור. מכבי חיפה גם יש לה איזשהו לימיט שהיא לא יכולה לעבור, זאת אומרת, מה זה לא יכולה? אתה יודע, אם ינקלה באמת רוצה, הוא יכול להשקיב עכשיו 2 מיליון יורו או ככה, גם יותר, אבל ברור, צריך הכל בשכל, אבל הכל בהיגיון. אבל אי אפשר, זה לא עובד ככה. היה מביא זלטן. זה לא עובד ככה. חבר'ה, בוא נהיה אמיתיים. אתה יודע מה זלטן היה עושה לי? בוא נהיה אמיתיים, עד ינואר, כמה משחקים נשארו חוץ ממכבי תל אביב? זהו. מכבי תל אביב. לא, עד הפתיחת העברות. זהו, מכבי תל אביב אחרי שהעברות נפתחות. בשמיני לינואר. בשמיני לינואר. זאת אומרת, נגד נתניה כבר יכול להיות בסגל. אני חושב שהמשחק נגד מכבי תל אביב יש לו המון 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 משמעות לפה ולפה. צודק לבנטיין, עם ניצחון של מכבי. עם ניצחון של מכבי זה דחיפה ארוכה. אני חושב שקרים עוד לפני זה. רגע, שנייה, עם ניצחון למכבי יהיה דחיפה אדירה להוסיף עוד כסף, עם הפסד חס וחלילה, יכול להיות שיקבלו קצת, כמו שאמרת, יש לימיט, לא יעברו אותו, לא נשתגע. אני מסכים או איתך. או לחלופין, שאם יפסידו יגידו צריכים עוד שחקן, ואז כן נשים את הכסף. ואם יהיה תיקו? זה לא אמרת. אם יהיה תיקו צריכים לשאול את ינקה לשחר. שמה, שלומי רום מקשר אותנו לנושא הקודם, יחד עם פריי ואומר, ששחקן כמו בגילו 26-27, זה גם ראייה עתידית. אלי מלך? אתה מחליף פה את בנדו. אתה טיפלת בי. אני לא טיפלתי, לא נגעתי. אתה אמרת על שקט, אמרתי לך כן. אתה על תקן בנדו היום, אתה מפריע לי בכיתה. גמרנו. מפריע לי בכיתה. אני גם יושב בכיסא שהוא יושב. נכון, זה חבל על הזמן. בנדו, אתה מדבק. ניסן. מה? אני איתך. 26. עוד רכב נמכר. תוך כדי שאנחנו זה, עוד רכב נמכר. 26-27, זה הגיל של קרים פריי. הכרטיס שלו שווה כסף, תראה, הכרטיס שלו שווה כסף. שזו גם בנייה עתידית. ברור, אם אתה לוקח אותו בעברת חינם ורק משלם על השכר, נגזרת מהשכר, זה גם אין חינם, הסוכן רוצה כסף. אין חינם, הסוכן רוצה כסף. תשמע, מכבי חיפה מקצוענים בזה, יש את האנשים שיודעים לנהל מסע ומתן, יעשו את זה מצוין. שיאנקה לשחר רוצה משהו, הוא יודע לעבור גם... תגיד ליאנקה את המילה חינם. תראה מה יגיד לך. לא חינם, אבל כן, השכר הוא יקר, אבל עוד פעם. הוא יגיד לך בדיוק. לבנטל אמר את זה נכון. אני אגיד לך מה הוא יגיד לך. במכבי חיפה מריחים אפשרות לקחת אליפות, יעשו את זה. ומה עוד שמכבי חיפה עכשיו היא לא סולל בונה, היא לא צריכה לבנות את עצמה מחדש. שניר שבתאי כותב, קרים מוחד במכבי חיפה, זה עוד 3,000 מנויים, ובפלייאוף המגרש מכור מראש, לא בטוח. המנויים לא מעניינים את מכבי חיפה, אני יכול להגיד לך, לא שחלילה, כן, אבל עכשיו להמשך העונה, עדיף שלא יהיו מנויים. עדיף שלא יהיו מנויים, כי זה יותר כלכלי למועדון למכור את כל הכרטיסים, כל משחק, ולא מנויים. בן כחלון שואל אם יחתום קרים פריי עד סוף השבוע, אם יוכל לשחק מול מכבי תל אביב, התשובה היא לא. החלון עבור נפתח בשמיני. רק בשמיני לינואר, באירופה נפתח בראשון לראשון, בישראל נפתח בשמיני הראשון. ונסגר יותר מאוחר. ונסגר 8 ימים אחרי. זה מבחינת החוק הבינלאומי. יש פה אוהדים שמעודדים את ביתה ירושלים, אנחנו מפרגנים להם, וזה מוביל אותי לשאלה. אני רוצה רק לשאול שאלה אחרת. רגע, אתה יודע משהו? ניסן, רגע, אנחנו חייבים, קרים פריי זה השובר שוויון. אנחנו נדון בזה, אנחנו חייבים חסות קצרה, חייבים חסות קצרה, כי רכב כליל פה דופקת לי על החלון. רכב כליל, ומיד ממשיכים גם לגבי קרים פריי וגם לגבי ביתה ירושלים שאתמול מצטרפת למאבק האליפות. הפלייאוף, כמה שניות וחוזרים. בחסות רכב כליל, מכירה, קנייה וטריידין של רכבים יד שנייה פרטיים ומסחריים, כולל אפשרות מימון עד 84 תשלומים. רכב כליל, ברקת 7 חיפה. פרטים נוספים באתר כליל קאר ובפייסבוק. ועכשיו הפלייאוף. ממשיכים עם עניין קרים פריי וגם עם ביתה ירושלים. אלי מלך וניסן, אתמול ישבנו בסמי אופר, ראינו את ביתה ירושלים מביסה את הפול חיפה, אמנם הרכב טלאים של הפול חיפה, אבל עדיין ביתר נראית מרשימה, ואני אשאל במקביל את הצופים שלנו, האם אתם חושבים שביתה ירושלים היא חלק מהמאבק על האליפות יחד עם מכבי חיפה ויחד עם מכבי תל אביב? אני אענה מפה, אני חושב שהסיכוי שלה לקחת אליפות השנה הוא קלוש, אם היא חלק מהאליפות, היא חלק משמעותי,
כי היא זו שיכולה במשחק ביום נתון לנצח גם את מכבי חיפה וגם את מכבי תל אביב, ואז היא תשפיע במפורש על מי שתיקח חליפות. עוד משפט אחד, ראינו אתמול את המשחק, אני רוצה לציין עובדה שאנחנו לא מציינים אותה. הפקיע ארבעה שערים, תמנה לי את כל ארבעה שחקנים. ארבעה שחקנים, ארבעה שערים. פרדי פלומן, שלומי אזולאי, גדי קינדה ואנטוני ורן. זאת אומרת, בתר ירושלים היא רב גונית, ארבעה שחקנים שמשחקים קדימה, כל אחד נתן גול, וכל אחד נתן גול כמעט יותר יפה מהשני. אתה מבין? זאת אומרת, זה לא שאתה אומר, אם ניקח את רוקביצה במכבי חיפה, יהיה קשה אולי... לא יודע, תשמע, ניקח 60% מהגולים. הצופים שלנו חושבים שביתר, מצד אחד, כרגע היא לא... היא לא מועמדת לאליפות, אבל היא בהחלט תשפיע על הלפה. אבל מצד שני, אני קורא הודעות שמבקשות לא למכור, נגיד, את ירדן שוע בינואר לביתר ירושלים, כתבו לנו את זה כמה צופים ומאזינים, לא למכור את ירדן שוע בינואר לביתר ירושלים. לפני ירדן שוע אני רוצה להגיד כך, בתחילת העונה, אני אמרתי שביתר ירושלים לא תהיה חלק ממאבק האליפות. בנקודת הזמן שאני אמרתי את זה, ביתר ירושלים הוכיחה לי שצדקתי. כי הם היו נקודה מתשע. בעשרה משחקים הראשונים הם היו מאוד מאוד חלשים. אפילו בשמונה משחקים הראשונים, ההפסד להפועל חיפה בטדי, רעננה. אני חושב שרוני לוי לא הדביק שם את ה... אני חושב שאתה טועה, כי ביתר ניצחה 9 מ-11 משחקים אחרונים. אחרונים, אוקיי. ואתה עכשיו במחזור 15 או 16, נכון? 9 מ-11. אז 6 או 7 משחקים. גם 8 או 9 משחקים לא... היא פתחה את העונה בצורה לא טובה, ואני ראיתי את זה. הרגשתי שזה מה שהולך לקרות. ראיתי שהם לא נדבקו שם. ולא משחקים כדורגל טוב, רוני לוי הצליח באמת לחבר אותם ולעשות סדרת חינוך לפלומן ולעוד כמה שחקנים שם. אני חושב חברים, שעדיין... מה ששאלתי, האם ביתר לדעתכם כרגע, אל תשכחו שמכבי תל אביב ומכבי חיפה נפגשות ביום שני, ביתר יכולה להידבק. עדיין אסור לשכוח שביתר ירושלים הופסה על ידי מכבי תל אביב 4-0, והופסה בסמי אופר, לא הופסה, הפסידה בסמי אופר 3-1, אז זה אומר שמכבי חיפה, מכבי תל אביב, כרגע יותר טובות מהם, וגם יש להם יותר נקודות בטבלה. 5 ו-8 בהתאמה. אביאל הקרבי חושב שכבר שוע לדעתו, שוב, לדעתו בלבד, לכאורה וכביכול, הוא כבר בחיוג המקוסר של בניון. בוא נהיה ריאלים רגע אחד. בהנחה, ויאנקה לשחר ירצה למכור את ירדן שוע. יש סך הכל, אני חושב, את מכבי תל אביב. הוא לא יכול לקרות. לא, מכלה כלכלית. לא יכול לקרות. אוקיי, אפול באר שבע. לא רואה את זה קורה. אז רק ביתר ירושלים נשאר. איזה עוד קבוצה יש לך בליגה שיכולה לקחת אותו? אף אחת. נו, אז, למה, אז מה רוצים שיאנקה לשחר יעשה איתו? אני רוצה לשאול. כן. נכון לרגע זה, עזוב עכשיו. ברק אברמוב אגב אמר שהוא ישמח לקבל את ירדן. ברור, בחינם, ברור. אני שואל אותך שאלה. אתה מבטר על שוע או משאיר אותו? תענה לי ישיר. ברגע ששחקן לא מצליח, כמה כישרוני ככל שיהיה, אנחנו פה לא בשנות ה-60, כישרוני ככל שיהיה. משאיר אותו? או לא משאיר. לא משאיר. לא. תודה רבה, אז אני ואתה באותה דעה. משאיר אותו בכל מחיר? מה? שומע? משאיר אותו בכל מחיר, בכל מחיר. אבל אם הוא אחד לא רוצה? אין לו רוצה. שילמתי עליך לפני שנה... עזוב מה שילמת, זה לא מעליך, אמרת זה היסטוריה, קדימה. בא לך שחקן, אתה בעלי, אומר לך, שמע, אני... סתם, אני יש עוד עונה ארוכה, יש עכשיו כן, גביע, לא... ליגה. בוא אומר לך, אני אותו? לא בא לי טוב פה, לא רוצה להיות פה, אני רוצה להיות בתל אביב. למה ינקה להביא אותו? כי שהוא לא אמר את זה שהביא אותו. למה ינקה להביא אותו? מה זאת אומרת למה? כי הוא ראה שהוא שחקן כישרוני. הוא ראה שהוא שחקן כישרוני. בסדר, אבל אם השחקן לא רוצה לשחק אצלך. מה, אתה מכבי חיפה? נחמני, אני... תגיד לי, אנחנו לא עושים את זה. אבל הוא כן רוצה לשחק במכבי חיפה. נחמני, אני לא ינקה לב, אני לא שוע, אני מסתכל מהיציע, ואני אומר לך עוד פעם, גם במשחקים שהוא נכנס, הוא לא מראה שאולי חוץ ממשחק אחד, שהוא נכנס דקה 80 ועשה איזה פעולה טובה ונפקשה. נגד הפועל תל אביב. ברוב המשחקים, כשהוא נכנס, הוא לא מביא תרומה. בוא נגיד לך משהו לגביו. ירדן שוע, אמר ברק אברמוב ברעיון בערוץ הספורט, שירדן שוע, כדי להביא את התפוקה שלו, מההיכרות שלו איתו, צריך לשחק כל הזמן, לתת לו את הגב ולהגיד לו, שחק... יהיה בסדר. ברגע ששוע... במכבי חיפה זה לא עובד פשוט. ברגע ששוע יקבל כל משחק במכבי חיפה 90 דקות, הוא יהיה מבסוט. אבל, במכבי חיפה זה לא בני יהודה. לא חלילה בקטע רע.
כי בבני יהודה משחקת בסגנון מסוים של התקפות מעבר, שהשחקנים החלוצים צריכים לעשות פחות עבודה הגנתית ממה שבמכבי חיפה. מכבי חיפה עם הלחץ הגבוה שלה, עם נטע שמוביל את החילוצי כדור בשטח היריבה, ניקיטה שעובד, הגול בדרבי, הגול הראשון הגיע מחטיפה של ניקיטה, ועוד הרבה הרבה שערים כאלו. חלוץ צריך לעבוד. ברגע שהוא לא עובד, הוא שובר את כל משחק הלחץ של מכבי חיפה. ברגע שאחד מזייף, כל הפירמידה נפלה. זה לא יכול להיות ככה. מכבי חיפה זה מועדון מקצועני, הוא צריך להתיישר לפי הדפוסי מקצוענות של המאמן, של הצוות המקצועי של המועדון. ירדן שואה הוא שחקן מצוין, היו במכבי חיפה שחקנים הרבה יותר טובים ממנו, שלא הרשו לעצמם לעשות את מה שהוא עושה. עם כל הכבוד. יוני אייזנברג כותב, אני משיל אותו בחינם לבני יהודה, אבל לא נותן אותו לביתר ובניון. אבל הוא לא יכול להיות גיבור על הכסף של ינקלה. באמת, זה בן אדם שם 1.5 מיליון יורו, זה 6 מיליון שקלים, הוא רוצה לתת את הכסף בחינם. אבל אני שואל שאלה, אם אתה נותן אותו לחצי שנה בהשאלה, שוב, שאני לא רואה את זה כרגע קורה. אבל אתה לא רואה אופק שהוא יחזור חזרה. למה לא? בהשאלה לחצי שנה, מי יודע מה יהיה בעונה הבאה? מי יודע? בעונה הבאה יש לך מוקדמות ליגה אירופית או ליגת האלופות. אני חושב שאם, באמת, אני מקווה מאוד שבסוף ימצאו את הפתרון, ושהוא כן ירצה להישאר פה כי הוא שחקן מאוד מוכשר, אבל אם וכאשר הוא עוזב, אני לא הייתי משיל אותו, אני חושב שצריכים למכור אותו ולהביא תחליף במקומו. אני חושב... בכסף שלו אפשר לקנות שחקן איכותי. אני חושב שזה תלוי אך ורק בשואה. אם הוא יסובב את הבורג בחזרה ויבין שהוא חלק ממועדון, אני באיזשהו שלב באחד השידורים של מכבי חיפה אמרתי, מכבי חיפה ניצחה 3-0, אני לא זוכר את מי, אמרת לו שואה, תיזהר, אפשר גם בלעדיך. והמשפט הזה שאמרתי, הוא כבר מתמשך, כבר 4 או 5 משחקים. בינתיים ששואה לא משחק, מכבי חיפה מציגה יכולת מצוינת. אפשר גם בלעדיו, הוא צריך להבין את זה, שהוא חייב לחזור לשורה ולא לצאת ידיים לשמאלה. תקשיבו מה כותב שמרי חדד, הוא כותב, הבעיה אצלנו זה שכל שחקן שעושה פוזות, ישר אומרים לשחרר אותו. זה לא עובד ככה. אם הוא לא רוצה להיות אצלנו... זה נקרא פוזות? אז הוא אומר שישב ביציע... זה נקרא פוזות? או שיתחיל לשחק עם חשק, זה פשוט מאוד, לא הכל זה כסף. בדיוק. זה לא, זה לא, זה לא, זה לא פוזות, זה הרבה מעבר לפוזות. יש דברים שפה אני לא יכול... אבל הוא גם צודק שלא הכל זה כסף. נכון, אבל עוד פעם, מה לעשות אם יש שחקן שהוא לא רוצה להיכנס ל... לא רוצה להיות שחקן מן המין. לא משחק. אלי אורדן אומר לא לתת לביתר להתחזק על חשבוננו. החברים, האוהדים... אוקיי, אז אפשר להגיד... האוהדים רואים גם את ביתר קנדידטית לאליפות. אני מסכים איתם, וזה נכון, כי גם מכבי תל אביב לדוגמה, לא תמכור לך שחקן שאתה מתחרה איתה על אליפות. יש פה באמת בעיה מסוימת. תשמעו, אני, יש פה אולי פרדוקס. אולי לקחת שחקן מביתר. יש פה פרדוקס. יש פה פרדוקס, כי הצופים והאוהדים כותבים בשום פנים ואופן, מצד אחד אומרים, אוקיי, יש איתו בעיה כזאת, בעיה אחרת. מצד שני, אומרים, רגע, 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 לא למכור אותו לביתר, כי זה יחזק אותם. אז אם אתם חושבים שהוא כל כך טוב, הוא יכול לעזור לביתר ירושלים לקחת אליפות על חשבון מכבי חיפה, מצד שני אומרים שיש איתו בעיות 1, 2, 3. נחמני, חברים, זה לא עובד ככה. נחמני, אי אפשר לאכול את כל העוגה ולהשאיר אותה שלמה. כך בחשבון, אלי לבנטל איש מקצוע. אז אולי הוא יבין אותי יותר, למרות שגם אתה לא פרייר. מכבי חיפה משחקת 4-3-3. יש מקום לחלוץ 9-1 ו-2 בכנפיים. ניקיטה הוא לא שחקן כנף. הוא שחקן כנף כמו שאני וכמו של לבנטל. גם שלומי אזולאי החלוץ הוא שחקן כנף, אתמול הוא נפל במשבצת. נקודתית, נגד ההגנה של הפועל חיפה גם אתה יכול לתמול כנף. לא, הוא נתן את הגול הראשון מבחינת חלוץ 9. אבל גם נגד ההגנה... הוא עשה את ההגנה לאמצע. עם כל הכבוד, גם לבנטל בגילו, אתמול היה משחק בביתר בכנף, הוא גם היה נראה טוב נגד הפועל חיפה. כן. אז אוקיי, אז אני מדבר על הליגה בכלל ועל משחקים חזקים. ניקיטה לא טוב בכנף, הכי טוב בארץ כ-9, לראיה הוא מלך השערים. יש בעיה, ירדן לא יכול לשחק בכנף, אין לו את המהירות, אין לו את הפיזיות בשביל לעשות את זה. מה אתה רוצה שמרקו יעשה? אודי אמר שישנה כותב... שיטת משחק שמצליחה להביא אותו כמעט למקום הראשון, אחרי 10 שנים כושלות בשביל שחקן כדורגל? מה לה, הוא צריך להילחם על המקום הנה, שלו. אז אודי אמר, אודי אמר איתך, הוא אומר המועדון מעל הכל, אין, לטוב אין, ולרע, אין, יש אין מחיר לכל שחקן, בכלל. קנית ב-1.4-50%, תדביק מחיר של 4 מיליון, או לא, שתתיישר, או שתביא קונה. בוא נהיה ריאלים, 4 מיליון אף קבוצה בישראל לא תשלם. אני לא יודע גם אם את מה, אתה יודע מה, לא רוצה להיכנס, אני לא, כרגע לא אקטואר של העסקה הזאת, לא רוצה להעריך אותה. יכול להיות שיש דברים שאני לא יודע. אליאב בוגנים כותב טרייד, גרסיה על שואה. מה, הלוואי? זה מה שאמרתי, תעשה החלפה, ביתר כל כך רוני רוצים לוי אותו. לא יוותר על שואה, על גרסיה. הוא יוותר? בסדר, אוקיי. אתמול היה לו טיפה רגישות בשריר, אמרו לו לנוח, אוקיי. למה צריכים אותו למשחקים היותר חזקים? אוקיי. בסדר. הוא היה יכול לשחק, זה לא שהוא היה פצוע. כי הוא ידע שאתמול זה משחק קל. בסדר. הוא עדיף לא לסכן אותו ולשמור אותו לקירת שמונה, הוא חכם, ושיחלים. אבל אז את גרסיה ייתנו. סניר שבתאי מציע לקחת את דברן פלוס כסף. אני לא הייתי לוקח את דברן. ועוד כסף. לא לוקח את דברן.
לא צריך אותו, למה אני אקח אותו? שלקחת את ורן, צריך שוורן ירצה לעזוב את ירושלים, חבר'ה. זה, לא, אני לא מעניין שאלה. הוא שחקן ספסל שם, למה שהוא לא... למה הוא ספסל? הוא משחק, הוא משחק. נחמני, מה שלא טוב לבית ירושלים... הוא אתמול פתח, הוא בשבוע שעבר, לא טוב למכבי חיפה, הוא חלוץ בינוני פלוס, לא יותר מזה. מכבי חיפה צריכה כוכבים. יש למכבי חיפה על הספסל את מוחמד עוואד, יותר טוב מירדן שועה צריך לשחק. בסדר, אבל מה לעשות? בוא תקשיב. קודם כל, בוא נהיה עכשיו אמיתיים. נספר את הסיפור של מה שקרה. ירדן שועה, הוא היה חלוץ המוביל של מכבי חיפה. ניקיטה רוקביצה חתם באיחור. ירדן שיחק את כל המשחקים של אירופה, כולל צמד המשחקים בשטרסבורג. ואז קרה מה שקרה. אנחנו מכירים את כל הסיפורים. משחק אחד לא שיחק, פתאום ארבעה אימונים לא מגיע, שלושה אימונים כן מגיע. מרקו פתח איתו כשחקן המוביל. זה שהוא יצא מהרוטציה, זה באשמתו, לא באשמת מרקו, ולא באשמת מכבי חיפה. עכשיו, הוא יצא מהרוטציה, מה אמר אלי לבנטל? ירדן, תיזהר, כי יכול להיות שבלעדיך יראו שזה גם הולך. אז זה מה שקרה. המערכת נדבקה. המערכת נדבקה. מכבי חיפה, תפו, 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 מנצחת בלי הפסקה. נצמדת למכבי תל אביב. מפקיעה שערים הכי הרבה בליגה. משחקת יפה. נצמדת למכבי תל אביב שהיא בעונה מטורפת. אין שום סיבה לשנות הרכב. אין שום סיבה לשנות הרכב, ובטח לא שיטה. ובטח לא את רוקביצה, שהוא מלך השערים וכל משחק נותן גול. תוציא את ניקיטה שמפקיע בכל משחק, שעושה עבודת הגנה בהתקפה, עושה שמירת לחץ, מחלץ כדורים, עובד בשביל שתי שחקנים, תוציא אותו, תן לשוע לשחק בגלל שאתה רגיל לשחק. חבר'ה, זה לא מתנס. במתנס, האמא משלמת, היא באה למורה לספורט, אומרת לו, הבן שלי, אני משלמת כסף, אני רוצה שהוא ישחק. זה לא מתנס, זה קבוצת כדורגל מקצוענית. שיתנו לו ללכת. אם יוגל קלופ מחר יביא כוכב, ומו סלח יהיה פחות טוב, לפי מה שאתה אומר, סלח יישב ביציאה, ואולי ידבר מילה. לפי מה שאתה אומר, צריך לתת לו ללכת. אני אומר זה לא מתנס. אוקיי. או שהוא יתיישר. לא, או שהוא יתיישר וילחם על המקום שלו. או, במקום לתת לו ללכת בית"ר ירושלים, שישב ביציאה. תגיד לי, גארת בייל, שילמו עליו 100 מיליון יורו. שישב ביציאה. מה זה שישב ביציאה? יראה את המשחקים מהיציאה ויחליט פעם אחת. אגב, זה לא משהו שאני פוסל אותו. או שהוא מתאמן וחוזר לרוטציה, או שהוא יראה את המשחקים ביציאה. כדורגל מקצועני זה לא קולנוע, אף אחד לא יכול לשבת ביציאה, שחקן, זו אמת. גארת בייל, תודה כמה פעמים, תודה איזה משקפיים, יש לו תלת ממדיות, תודה כמה שם ביציאה. עכשיו כן. הוא משחק. תודה כמה הוא ישב ביציאה, כמה חינכו אותו. גם שהוא יכול לשבת ביציאה. 100 מיליון יורו. 100 מיליון יורו. עדן עזר, אתה חושב עכשיו הוא פצוע, הוא יחזור. גל בן טוב חושב... אתה חושב שזידן ישר ייתן לו את ההרכב? גל בן טוב אומר שגם אני וגם אתה יודעים, זה מה שהוא אומר. כן. שגם אני וגם אתה יודעים ששוע סיים במכבי חיפה, וזה עניין של זמן? אני לא יודע דבר כזה. אני לא יודע דבר כזה. אני לא יודע דבר כזה. אגב, שאלו אותי היום המון אני יכול להגיד לכם. קיבלתי תגובות, הודעות מועדים. שוע עזב, שוע סיכם בבית ירושלים. אני יכול להגיד לכם. שאם שוע יביא הנכונות, אין לי ספק, חד משמעי, שביתר ירושלים יקחו. ישלמו עליו 2 מיליון יורו? אני לא אמרתי ישלמו, אני לא מתעסק בכסף. בסדר. אני מתווכחו. אני יודע שכשביתר ירושלים הייתה צריכה לשלם הכל ביושב על מיכאל אוחנה, זה הגיע לבסוף למצב של טריידים שעברו שם שקלים. אז בואו... חוגג ויאנקלה ידברו, לא יודע מה, לא יודע מי ישלם, לא ישלם, אבל ביתר ירושלים מעוניינת בשוע, ולכן הוא משחק אותה חזק. אני אומר לך את האמת, פחות מעניין אותי כרגע מה יהיה. אני נהנה מהעונה של מכבי חיפה. אני רוצה לדבר, ברשותכם, על מי שמשחק, ועל מי שנראה טוב, ולא על מי שלא משחק. אלו ספקולציות שהמועדון יצטרך להתעסק בהם. נשיא המועדון וכל מי שמנהל את המועדון. אנחנו שוב שואלים, התבקשנו לשאול את הצופים שלנו. הם יבחרו, ניסן. אוקיי. כי באת אש לשבוע הזה. אלי מלך, תקשיב לזה, אני לא יודע אם סיפרנו לך. אבל בשבוע הבא, אתה יודע, ראשון, שלישי, חמישי, יש פלייאוף. ביום שני, יש מכבי חיפה, מכבי תל אביב, משחק עונה. ניסן כל כך להוט שהוא רוצה לעשות תוכנית גם ביום שני. אז אנחנו שואלים את הצופים שלנו, אם הם רוצים תוכנית ביום שני, תהיה תוכנית ביום שני, ניסן. אם הם ירצו. אם הם רוצים. כן. הם בוחרים, אנחנו רוצים לראות אם יש הענות, אם הם רוצים תוכנית, תהיה תוכנית ביום שני. לא רוצים? אתה תלך, תתקלח בבית, אביבי תראה אותך איזה שעה, שעתיים, ואז היא תשחרר אותך לפאנל, למשחק. למשחק הגדול. אני גם ככה כל היום סביב העבודה, תחליטו, אני מגיע, לא תחליטו, הכל לגבי בסדר. לגבי המשחק ביום שני, משפט אחד, אני חושב שהמצ'אפ במשחק הזה יהיה במרכז המגרש. נכון. השאלה עם פוקס. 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 פוקס, קורא לו בלבול פוקס. פוקס. השאלה אם פוקס יעשו לו פו ויעיפו אותו... כמו שראיתי אותו, הוא לא פייר. תראה בינתיים את התשובות. כן, אלי מלך, אני מקשיב לך. אני חושב שבמרכז המגרש זה יהיה המצ'אפ המשמעותי.
אני חושב ששני המגינים של מכבי תל אביב ושני המגינים של מכבי חיפה, אני אומר, באותה רמה, באותה רמה, אני לא חושב שיש יתרון. איפה, בעמדת המגינים? כן, אני לא חושב שיש יתרון משמעותי. סן מנחם אבוקה על סבורית וג'רלדש. תראה, אם בסיבוב הראשון היה הפרש משמעותי, הוא צומצם. אני לא יודע אם יש הפרש משמעותי. לא, היה בסיבוב הראשון. זה לא ינצח את המשחקים. אני חושב ששני השחקני כנף של מכבי חיפה, בקושי יותר טוב משל מכבי תל אביב. לא, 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 ממש לא. לפי דעתי, אני חושב שגם פה אין זה. אני חושב שיונתן כהן ואצילי לא פחות טובים היום מווילסחוט משחק וחזיזה. אני חושב שזה סולליך וחזיזה. סולליך וחזיזה, אני חושב שזה גם פה, זה מאצ'אפ די שקול. אני עדיין אומר וחושב שהמאצ'אפ במרכז המגרש בין אשכנזי. אבל אם אתה הולך על המאצ'אפ של התשע, ניקיטה על השכטר? ניקיטה על שכטר, גם פה אני לא רואה, או שאופיידו, אני לא רואה יתרון ענק או גדול. שניהם ביחד לא הבקיעו מה שהוא הבקיע, אתה יודע. במרכז המגרש, במרכז המגרש, אני חושב ש... תראה גם, אני יכול להגיד לך שיונתן כהן עם שישה שערים בשחקן כנף. אשכנז עם חמישה? כן, אשכנז היא לא שחקן חלף. לא משנה, עוד יותר גרוע, 50-50. בסדר. חזיזה גם יש לו חמישה. הולדית, הולדית, תעצרו. אלון קריאף עם תגובת השנה, ניסן, בקצב ההתקדמות שלך ברדיו חיפה, אתה אוטוטו מגיש תוכנית בוקר. אז זה כבר באמת יהיה קצת קשה להכניס את זה לסקג'ואל, אבל אתה יודע מה, אני מאוד אוהב... למה, אתה בתשע יוצא לעבודה, אתה בוא משבע עד תשע, תעשה תוכנית בוקר. אני מאוד אוהב פוליטיקה, יש לי הרבה סי, הרבה מה להגיד. אתה ליכודניק, בוא תגיד את האמת. אז אני יודע, אולי נדבר עם דולב, למה לא? נעשה זה פעם בשבוע. תראה, אני חייב לומר קודם כל תודה רבה, כי האמת זה קצת מחמם את הלב, לראות שכולם, כולל כולם, אחד אחרי השני, קונצנזוס, של הצופים שלנו, חלקם גם כאלה שהם כל הזמן מגיבים. אלי, אתה בא למשחק ביום שני? אני, כן, למה לא? נדע. משחק מעולה, למה לא? בדיוק. שתי הקבוצות הכי טובות בארץ היום, למה שאני לא אבוא? מצוין. אני אוהב כדורגל. אושר כותב שאנחנו צריכים לעבור לגור ברדיו, אני רק אגיד להם, לכל הצופים שלנו, אני כתב ישראל היום, ויש לי המון עבודה גם לאתר ישראל היום וגם לעיתון, אבל... אני חלק ממשפחת רדיו חיפה, כיף לבוא לרדיו חיפה, כיף להיות פה באולפנים, כיף להיות פה, יש פה אנשים מדהימים, וזה אחלה בית, אחלה חממה, ואנחנו שמחים להיות חלק מזה. ולאור הביקוש, מסתמן שתהיה תוכנית ביום שני, ניסן, אין לך לאן לברוח, תתחיל להכין את הפס מהאביבית. כמה משחקי עונה, הוא יהיו עוד שניים. הוא צריך להכין פס מהאביבית. עוד שניים יהיו. ואתה יודע משהו, ניסן? עלה לי איזשהו רעיון בראש? אני מקווה שנוכל להרים אותו, אתה תעזור לי? בהחלט. אז ניסן, אני אעזור, יש לי איזה רעיון בראש, יכול להיות שנעשה איזושהי הפתעה, והפנינג גדול, אתה בפנים. אם זה הפתעה שמשלבת בפנים איזה סטייק טוב, ועם משהו לאכול תוך כדי. אבל גם האוהדים. גם האוהדים, כן. תזכור. כן. יאללה, ננסה להרים את זה, נעדכן אתכם בתוכנית הבאה ביום חמישי, לגבי ההפתעות האלה, כדאי לכם לעקוב, כי ככה תוך כדי תוכנית, תראו, אמיתי, התוכנית לא רק היא לא סתם דינמית, ולא סתם הקהל קובע לנו על מה אנחנו מדברים, גם עכשיו תוך כדי, כשהם ביקשו ורצו שהתוכנית תהיה גם ביום שני, ביום המשחק מול מכבי תל אביב, למרות שיש פאנל בשש, ולמרות שאנחנו יום מטורף ביום שני, אני אומר להם כאן, אני הולך להפוך עולמות ולעשות כל מה שצריך וכל מה שאפשר, כדי שלא סתם תהיה תוכנית, כדי שתהיה תוכנית מיוחדת, ספיישל, כזו שלא הייתה, בטח לא בשנה... בטח לא בשנה, אפילו לא שנה, כמה זמן אנחנו באוויר, ניסן? מהפלייאוף שנה שעברה. מהפלייאוף שנה שעברה, מסוף מרץ תחילת אפריל, משהו כזה. מבטיח להם משהו גדול, מבטיח להם לעשות משהו מכל הלב, וכשניסן חלק, כשניסן אמר לי שהוא איתי, אני קופץ למים גם בלי בגד ים. אה, ניסן? על הכיפק. בלי בגד ים יותר. אלי מלך. אני איתכם, מה שאתם עושים, תבורכו, מה אני אגיד לכם? אני יכול להגיד... אני שלי עשיתי, אני אכלתי צהריים היום עם אלימלך הגדול. אמת. אני יכול להגיד לך, ככה לסיום, בשנת 94 היה משחק עונה, מכבי חיפה, מכבי תל אביב. לצערי, אני... לא זה צערי, שירתי בצבא ולא נתנו לי לצאת למשחק הזה, למרות שנלחמתי במפקדים, זה לא עזר. שמעתי את זה ברדיו, וכל גול, אתה יודע, קפצתי, מה זה... לא יכול להגיד אפילו איפה הייתי, אבל קפצתי משמחה, וזה היה המשחק הכי גדול בכל הזמנים של מכבי חיפה, 5-0 על מכבי תל אביב, ששער אחד מהמשחק הזה,
יהיה ביום שני. אחד? זהו. אחד, 1-0 קטן. 5-0, אין לנו אשליות, שאין לנו ברקוביץ', אין לנו ראובן עטר היום. 1-0. מיום חמישי מתחילים להתכונן למשחק הזה בכל הכוח. אלימלך, אלי לבנטל, תודה רבה. ניסן קאר. תודה לכם. תודה רבה. תודה רבה. תודה לכל אחד ואחת מכן, מכם ומכן שהייתם איתנו הערב על התגובות. באמת, מרגשים, כמו תמיד. תהיו איתנו גם ביום חמישי, 4:55, נהיה כאן אני, קניאס ודורון בנדור. תודה רבה לאלבז, גיא מודעי שהיו איתנו כאן על הצד הטכני, רואי דדון, המלך. אתם לא מבינים איזה מלך. עד אז ביי חברים, שיהיה המשך ערב טוב. הפלייאוף בחסות רכב קליל, מחירה, קנייה וטריידין של רכבים יד שנייה פרטיים ומסחריים, כולל אפשרות מימון עד 84 תשלומים. רכב קליל, ברקת 7 חיפה. פרטים נוספים באתר קליל קאר ובפייסבוק.